בוקר טוב, בוקר טוב לכל הצופות והצופים. אני שמחה להיפגש איתכם שוב. אני רק רוצה להזכיר לכם, אנחנו בתוך הסדרה הארוכה שאנחנו עושים כהקדמה לספר הזוהר, בעקבות הספר שעמרי ואני פרסמנו, ואתמול עמרי דיבר כאן על הסיפור הזוהרי והדרשה הזוהרית, שבעצם זה הנושא הנהדר שהשזירה בין הסיפורים של הזוהר והדרשות של הזוהר הם בעצם אלו שמעניקות לזוהר את הטעם הייחודי לגמרי שיש לו, שהוא כל כך כובש את הלבבות. ואני רק רוצה להזכיר שביום ראשון אני אמשיך ואדבר על המיסטיקה הזוהרית, כן, השפה המיסטית של הזוהר, והיום אני שמחה מאוד לדבר על נושא אהוב עליי במיוחד, שהוא התורה. כן, אני אוהבת את זה גם כי אני אוהבת את התורה מאוד. וגם כי אני אוהבת מאוד את האופן שבו הזוהר אוהב את התורה, אז אנחנו נדבר הרבה על אהבה. וזה נושא עצום וגדוש, ננסה שוב איכשהו לדבר על דברים עקרוניים שלא בחצי שעה. אז אולי חשוב להגיד קודם כל שהתורה היא מושא האהבה של, של גיבורי הזוהר. כן? כלומר, אם אנחנו חושבים על רבי שמעון בר יוחאי, שהוא גם עמוד העולם וגם עמוד החוכמה, ושהוא יודע מה קורה בעבר ובעתיד, אבל בגדול הוא אדון התורה, כן? הוא זה שיודע איך לפתוח את הארזים והאוצרות שיש בתוך התורה. מה שמיוחד מאוד זה שעבור הזוהר התורה היא בעצם הכלי להתקשר עם העולם האלוהי. היא אלוהות בעצמה, אבל היא גם השער והדרך. שדרכם אדם או אוהב התורה יכול להיכנס אל תוך ממדים שהם סמויים מן, מן העין בלי התהליך והמסע הזה שאפשר לעשות אל תוך הפסוקים של התורה. עכשיו, חשוב להבין שאנחנו יכולים להסתכל על התורה בכל מיני אופנים, אנחנו יכולים להסתכל עליה בתור קודקס של חוקים, אנחנו יכולים להסתכל עליה בתור... מין סיפור אפי מיתי על uh, תולדות עם ישראל או על, uh, על העולם מראשית הבריאה ועל יחסי עם ישראל ואלוהיו. אנחנו יכולים להסתכל עליו בתור טקסט שאנחנו מצווים ללמוד אותו ולעסוק בו יומם ולילה. מה שמיוחד מאוד זה שהזוהר לוקח מחז"ל כמה עקרונות uh, נפלאים וחדשים לגבי התורה ואותם הוא מפתח באופן בלתי רגיל. אחד מהם והם מאוד חשוב, זה הרעיון שמופיע כבר בחז"ל, ותזכרו שבוודאי בעולם שאחרי המקדש, הפרויקט החז"לי הגדול הוא איך אפשר, איך אפשר לגרום לאנשים להמשיך לאהוב את התורה, איך אפשר לגרום לתורה להמשיך להיות על שפתותינו ולהיות חיה, כן, הם עשו פרויקטים יצירתיים מאוד בעניין הזה, אבל מה שמאוד מיוחד זה שהם מציעים הצעה, כן, שהם לוקחים פסוקים שנמצאים במקרא, שמדברים על החוכמה הקדמונית, כן, סופיה, החוכמה האלוהית, ודרך הפסוקים האלה שיש לנו אותם במשלי, הם מתארים את התורה כמי שקדמה לעולם. כן, זה דבר מאוד מיוחד, כן, זה לא שירה או משהו שכותבים לאורך שנים, אלא יש תפיסה שהתורה היא איזשהו מימד קדמוני ביותר שנמצא בטרם נוצרה המציאות כפי שאנחנו מכירים אותה, ולא רק, זו, ולא רק זה, אלא גם היא זו, היא המורה הגדולה, היא החוכמה, היא זו שמדריכה את הקדוש ברוך הוא איך לברוא את העולם, נכון? רעיון מדהים, רעיון של חז"ל, שבאמת נתן פתאום מעמד על מיוחד מאוד, מיוחד מאוד לתורה. אני חושבת שהדבר השני שיש לנו מחז"ל, ושוב, זה באמת דבר רבי עקיבא, זה כל הכיוון של, של רבי עקיבא בלימוד התורה ובדרכי הפרשנות של התורה, זה ההוספה של המימד של האהבה והתשוקה לתורה. כלומר, זה לא שיש מחויבות רק ללמוד תורה, אלא זה באהבתה תשגה תמיד. כלומר, זה... זה איזו הצעה שאומרת, היא איילת החן, היא איילת העבים, היא אילת החן, היא הדבר האהוב שמרווה וממלא אותנו, ממלא אותנו בחיים. השפה הזאת, הזוהר יורש אותה ומגדיל אותה עשרות מונים, כן, באיזשהו, באיזשהו אופן. עוד דבר שאני אגיד, זה גם קשור לספר שאנחנו כתבנו, שעבור הזוהר, התורה היא ישות קיימת בתוך המציאות, היא ישות אלוהית, היא ישות אלוהית, היא חיה, ומהעץ הזה, כן, אנחנו אומרים בקריאת התורה, עץ, כן, עץ חיים היא למחזיקים בה, נכון? אפילו לעצים של התורה שמחזיקים בקריאת התורה קוראים עצי חיים. אז עבור העולם הזוהרי, כן, אני משערת שעבור מחבריו וכמובן עבור גיבוריו, Um, התורה היא עץ חיים, ולתורה יש פירות, וגיבורי הזוהר ברגעים הטובים שלהם ממש רואים את עצמם כמי שזוכים בכל יום לטעום מהנקטר המדהים הזה, כן? לטעום את הטעם של פירות התורה, שהן פירות שדרך אגב נוצרים גם מהיחסים של אוהבי התורה והתורה, אבל הם רואים את עצמם כמי שלא מנועים מעץ החיים, אלא כמי שיודעים דרך התורה להגיע, להגיע לעץ הזה, כן? לעץ החיים, ולאחוז בו. כן? וזאת הדרך להתקשר גם עם העולם האלוהי, ונדבר על זה בהמשך. אבל אני רוצה פעם לפתוח מיד במקור, במקור הראשון. ש... שהבאנו בעניין התורה. אנחנו הבאנו אותו כאן, במה שנמצא לפניכם, בעברית. אני אקרא, ברשותכם, גם חלק, כמה שורות בארמית, כי אני חושבת שהמוזיקליות היא מאוד מאוד חשובה. אנחנו מדברים על סיפור, סיפור מאוד בדיוני ומלא דמיון ומיוחד על מסע של החברים בתוך עולמות עליונים, אבל בתוך הסיפור הזה, יש לנו רגע דרמטי ביותר שבו רבי, רבי שמעון בר יוחאי, הגיבור של הזוהר, הוא פשוט עולה על גדותיו מרוב אהבה לתורה, והוא בוכה ושר לה את שירת האהבה שלו לתורה. אז תסתכלו על המילים, נכון? בכה רבי שמעון וגאה. פתח ואמר, איילת אהבים ויעלת חן, דדיה ירבוך בכל עת, באהבתה תשגה תמיד. ועכשיו רק לרגע, אני רוצה שתשמעו את הצליל של הדברים האלה בארמית. אורייתא אורייתא, נהירו דכל עלמין, כמה ימין ונחלין ומקורין ומבועין, מתפשטין מנח לכל סטרין. ‫מנך קולה, הלך קיימין, ‫נעילאין וטטאין, ‫נהירו עילה מנח נפקא. ‫אורייתא אורייתא, מה אימה לגבך? ‫אני משמיעה לכם את זה, כי אני רוצה גם להתאים ‫את עוד סוד קסם של הזוהר, זה המוזיקליות של השפה הארמית הזאת, עם כל האל"פים בסוף, שהיא ככה פתוחה ו... אבל גם כדי שתשמעו את הקצב של שירת האהבה או המנון האהבה הזה של... רבי שמעון בר יוחאי לזוהר, ויקטוריה חנה חברתי עשתה יצירה נהדרת מאורייתא אורייתא, אתם יכולים לראות את זה ביוטיובים שלכם, אז בואו נקרא. אומר רבי שמעון, תורה, תורה, אור כל העולמות, כמה, נחלים, כמה ימים ונחלים ומקורות ומבועים מתפשטים ממך לכל הכיוונים, ממך הכל. עלייך עומדים עליונים ותחתונים, אור עליון ממך יוצא, תורה, תורה, מה אומר לך? אילת אהבים את ואילת חן עבור מעלה ומטה. מי מאהובייך יזכה לינוק ממך כראוי? תורה, תורה, שעשועי אדונך. מי יכול לגלות ולומר סתרייך וגנזייך? בכה ותמן ראשו בין ברכיו ונשק לעפר. וואו, כן? זה פשוט רגע עצום, אני חושבת, בזוהר, שהגיבור הגדול, כן? הוא, הוא מגלה בעצם את ליבו, כן? הוא מגלה את האהבה העצומה הזאת, ומלאת הארוס והתשוקה לישות הזאת שהיא שעשועי הקדוש ברוך הוא, כן? לולי תורתך שעשועי היא שעשועים שלנו, והיא שעשועיו של האל, כן? מה, מהתנ"ך גם יש לנו את התמונה הזאת. ויש שעשועים כל יום, היא, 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 היא הכלי של החוכמה, היא הדבר היוצר, היא המקור שממנו יוצאים הכל, היא הדבר שמזין את כל המציאות. ואנחנו צריכים באמת לפתוח בקטע הזה, לראות אותו, כן? שפתאום, במקום לחשוב על תורה ומושגים של חיוב ו, וחוק, יש לנו את הרצון העצום להתחבר. להתחבר אל התורה ו, ולינוק ממנה, כן? כאן התמונה היא לינוק ממנה באיזשהו אופן, וגם לקיים איתה יחסים של אהבה, כפי שאנחנו תכף נראה אה, אה, בהמשך של הדברים שלנו. אז אני רוצה, אה, אני רוצה להגיד שהדבר המיוחד ש, שהזוהר מציע לגבי התורה, זה שהתורה היא לא רק ישות אלוהית או נוכחות אלוהית בתוך העולם, היא כמובן משקפת אלמנטים בתוך העולם האלוהי, בתוך העולם של הספירות. ויש לה, בגלל המהות הזאת שלה, יש לה צדדים זכריים ויש לה צדדים נקביים. אז אני רוצה רק לרגע לעצור על הדבר הזה לפני שנעבור למקור הבא. כלומר, יש לה, יש לה צדדים, לתורה, צדדים יציבים, צדדים של מערכת וחוק. כן, התורה שבכתב, והצד הזה של התורה אה, מיוחס, כן, או קשור תמיד לספירה תפארת. כן, הספירת תפארת, שהיא גם עץ החיים, כן, היא הסמל, שהסמל שלה זה עץ החיים, היא הלב של מערכת הספירות, היא האיכות האלוהית הזאת שמחזיקה את כל האיכויות האלוהיות אה, יחדיו באיזשהו אופן. אז לתורה יש את הצד הזה של התורה שבכתב, שהיא יציבה, שאי אפשר לשנות במילה, כן, שהיא נמצאת שם בתור, בתור נוכחות. לתורה יש גם צד מאוד מאוד נקבי, כן, קודם כל התורה שבעל פה, כן, שבעצם היא שוב ההמצאה הנהדרת של חז"ל, שהם טענו שהיהדות שלנו היא יהדות שבה כרוכים יחד לבלי הפרד. התורה שבכתב, כלומר הטקסט, היסוד, שלא משנים אותו, יחד עם הפרשנות, כן? יחד עם הפרשנות היוצרת והמתפתחת של יהודים לאורך הדורות. עכשיו, התורה שבעל פה בעולם הזוהרי היא, היא השכינה, היא ספירת מלכות שדיברנו עליה לפני כמה ימים. היא השכינה והיא נמצאת בריקוד האינסופי הזה. בין התורה שבכתב והתורה שבעל פה, בין הצדדים הנייחים והצדדים הנאים והמשתנים. אז זה עוד, עוד צד של התורה. חוץ מכל זה, הזוהר מתאר את התורה באופן כללי, אם אפשר להגיד זאת, כפרסונה נקבית לגמרי, כן? היא, היא, היא האהובה, היא המלכה, היא ה... כן? היא ה... כמו שהם יודעים לעשות. הם אוהבים מאוד את הצד הזה של ה... של הנקביות בכלל בעולם המושגי והתודעתי והאלוהי והעולמי, והתורה מופיעה באמת בתור שכזו, כמו שאנחנו רואים גם בהמנון, בהמנון הזה שהרגע, שהרגע יכולנו לקרוא אותו. אז אני רוצה, אני רוצה לומר שאולי אולי להגיד משהו מבני גם, שבדברים שעמרי דיבר עליהם, הסיפורים והדרשות של הזוהר, צריכים להבין שכאילו סימן ההיכר, אם אנחנו באים אל תוך הסיפורים האלה, זה שרבים רבים מהם פותחים וחותמים, כן? הסיפורים נפתחים ונסגרים בדרשות הערצה לתורה, כן? כאילו וואו, איזה בינגו, איך זכינו? איך זכינו שהיא נפלה בחלקנו, שאנחנו קשורים אליה? שזה העולם שלנו, שאנחנו חיים בתוך העולם של התורה, אז זה דבר אחד מבני, ש... שחשוב ככה לזכור אותו. והדבר השני, שכל מה שהם מדברים הוא תורה. כלומר, נקודת המוצא בכל סיפור זוהרי, בוודאי בכל דרשה, אבל זה כבר ברור לנו, אבל בכל סיפור זוהרי זה שני חבר'ה הולכים בדרך מהחבורה של רבי שמעון בר יוחאי, ומישהו פותח באיזה פסוק, כן? או מישהו מתאר משהו ואז מישהו עונה לו באיזה פסוק שעולה על השפתיים באופן סוציאטיבי. אז התורה היא, ה... היא הארץ שמטיילים בה, כן? היא ה... והיא הפתח והקרקע שממנו צומחות הדרשות האלה, מהם צומח המסע, המסע של המקובל, המסע של הגיבור הזוהרי, אל תוך הרבדים הרבים של התורה. בתור חוויה מעניקת חיים ללא ספק. אז אני רוצה להגיד כך, אני רוצה להגיד שבחרתי מיד, יש לנו עוד טקסטים באמצע, אבל אני בוחרת לעבור למשל, שהוא המשל המפורסם ביותר אולי בספר. הזוהר, הקדשנו לו דברים רבים גם בספר הזה וגם בספר שלי הראשון בנהר יוצא מעדן, וזה המשל של האהובה בהיכל. הסיפור, המשל הזה, שתכף נקרא בו, הוא מופיע בסיפור מופלא של הזוהר, שקוראים לו סבא דה משפטים, שבו שניים מבני החבורה פוגשים איזה זקן תימהוני שנראה להם שהוא סתם נהג טקסי או איזה חמר או איזה... כן, מישהו ש, ש, שנושא את הדברים ו, ומחמר אחריהם בדרך, אחרי אחד מהם בדרך. וכמו בסיפורי זוהר קלאסיים, כן, הטמבל הזה מתגלה בתור... בתור פשוט אדם שזוהרים ממנו סודות התורה. והדרשות שלו עוברות כל דבר ששני החבר'ה האלה מהחבורה של רבי שמעון מסוגלים בכלל לעשות. אבל uh, בתוך, ה, בתוך הסיפור הארוך הזה של, uh, של סבא המשפטים, שהוא דרך אגב סיפור קשה ועצוב, הסבא דורש את פרשת משפטים ודורש מתחת לפשט של הפסוקים, של הפרשה המאוד uh, לגאלית הזאת באיזשהו אופן, תורה של המשפטים. את סיפור העלילות של הנשמות, בעיקר של הנשמות העשוקות הרבות שמצויות בעולם שלנו. ואני משערת שרבות רבות הנשמות האלה, והסבא מספר את המקורות שלהם ואת העלילות שלהם ואת דרכי הריפוי והתיקון שלהם, והוא דומע ובוכה יחד איתן. אבל בתוך הסיפור הזה, יש איזה רגע שהכל כמובן מאוד אירוני, בגלל שהם חשבו הרי שהוא סתם אמר אצל לא יודע כלום, והרי הוא בעצם פתאום זוהר כמו השמש ודורש, אבל באיזשהו שלב הוא עוצר ואומר, חברים, אני לא באתי רק כדי להסביר לכם את הפרשה הזאת, אני רוצה לדבר איתכם על משהו עקרוני, על היחס שלכם לתורה, כן? ואז הוא פותח ואומר, משל למה הדבר דומה? לאהובה שהיא יפת תואר ויפת מראה, והיא סגורה ומסוגרת בהיכלה ולה אהוב אחד, שאין בני אדם מכירים בו, אלא נסתר הוא. אוהב זה מתוך אהבה שהוא אוהבה, עובר על שער ביתה תמיד, ונושא עיניו לכל עבר. והיא יודעת שאוהבה הוא הסובב על שער ביתה תמיד. מה היא עושה? פותחת פתח קטן באותו היכל נסתר שהיא שם. ומגלה פניה לאוהבה, ומיד היא חוזרת ונעלמת. כל אלו שהיו בקרבת אוהבה לא ראו ולא התבוננו, אלא אוהבה בלבד. וקרביו וליבו ונפשו יצאו אליה. והוא ידע שמתוך אהבה שאוהבת אותו, נגלתה לו רגע אחד, לעורר בו אהבה. ככה פותח המשל, כן? זה משל נהדר, וזה משל באמת עם איזה מין, איזה מין אווירה ספרדית כזאת, ומלאה אהבה כזאת, חצרונית כזאת, וחיזורית של ימי הביניים, וטרובדורים יכולים לשיר אותה, וצחים שושנים, ו... וכלי נגינה, ו... אבל היא מספרת סיפור נהדר, כן? שאנחנו מכירים אותו מכל מיני אגדות, אבל היא מספרת על איזה אהובה שנמצאת סגורה בהיכל. כמובן, אנחנו שואלים את עצמנו מיד, למה היא סגורה? ומי שם אותה שם? ולמה היא שם? זאת שאלה אחרת, הזוהר יענה עליה, אבל היא לא מופיעה, האהובה הזאת בעולם, אלא היא בתוך ההיכל שלה, אבל יש לה אהוב. כן? יש מישהו שאוהב אותה, ובינה ובין האוהב של התורה יש יחסים סודיים, דרך אגב, כתוב, אף אחד, אף אחד לא רואה, גם זה, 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 זה תבנית מאוד מוכרת מספרות והשירה של ימי הביניים, אבל אחד הדברים המיוחדים זה שהאהובה הזאת היא, יש לה משחקי חיזור, כן? הדבר שמגדיר את האוהב שלה, זה שהוא מתמיד, הוא כל הזמן סובב סביב שער ביתה. אבל הדבר המיוחד על האהובה זה שהיא פותחת חלון, או יוצאת דרך המרפסת, או פותחת איזה משהו בגג, והיא מוציאה לרגע את הפנים, ו... והדבר הזה הוא הדבר שמעורר את האוהב. כלומר, לא מתואר כאן שיוס... ש... שהאוהב מתאר את זה ש... כאכזריות של האהובה שלו, האכזרית, אלא הוא יודע שזה בא מ... הרצון שלה לעורר בו אהבה. עכשיו אני ממשיכה. הזוהר ממשיך ואומר, כן, הוא נכנס לנמשל, כך הוא דבר התורה. אין היא נגלית אלא אצל אהובה, יודעת התורה שאותו חכם הלב סובב על שער ביתה כל היום, מה היא עושה? מגלה אליו פניה מתוך ההיכל ורומזת לו רמז, ומיד היא חוזרת למקומה ונסתרת. כל אלה ששם אינם יודעים. ואינם מסתכלים, אלא הוא לבדו, ומאב וליבו ונפשו יוצאים אחריה. ועל כן התורה נגלית ומתכסה והולכת באהבה אצל אהובה לעורר אצלו אהבה. כן? לרגע אנחנו רואים שהנמשל דומה לגמרי למשל, כן? האהובה היא התורה, האוהב הוא חכם התורה, האוהב התורה הוא גבר היא היא האישה, הוא הזכר, היא הנקבה, המשחק החיזור מתרחש ביניהם, היא חיה מאוד, כן, היא חיה ופועלת, והיא הגיבורה, כן, היא הגיבורה. אבל בואו נראה את ההמשך. בואו ראה, אומר הזוהר, דרך התורה כך היא, בראשונה כשהיא מתחילה להתגלות לאדם, רומזת היא לו ברמז. מתקרב אצלה. מתחילה לדבר עמו מבעד לפרוכת שפרסה לו דברים לפי דרכו, עד שיבין לאט לאט. וזוהי דרשה. לאחר מכן תדבר עמו מבעד לצעיף דקיק דברי חידה. זוהי אגדה. לאחר מכן, כשהוא רגיל אצלה, נגלית לפניו פנים בפנים ומדברת עמו את כל סודותיה הסתומים. ואת כל הדרכים הסתומות שהיו נסתרות בליבה מימים קדמונים. טוב, כן, אין, אפשר לכתוב ספרים שלמים על, ה, על הקטע הזה, אבל אני רק אומר שתראו איזה תיאור. זה תיאור, קודם כל, זה תיאור של דרכי הלימוד של התורה, כן? אבל מתואר דרך עדשה של ארוס ואהבה, כן? כלומר, החוויה של לימוד, תחשבו על זה אולי גם על תורות אחרות, איך, איך למדתם מוזיקה, איך למדתם מתמטיקה, איך למדתם, כן, תורות גדולות, אבל גדולה מהן התורה, אני חושבת. מה שמתואר כאן, ברגע הזה שהזוהר מחבר בין המשל והנמשל, כן, אנחנו כבר יודעים שאנחנו מדברים על התורה, אבל התורה מופיעה כמו אהובה, היא שהתורה מתחילה את היחסים שלה איתנו ברמזים. ובחוויות של הוראה, כלומר החוויה הראשונה של הלומד זה שהתורה נמצאת מאחורי מסך גדול, כן, מסך עבה, והיא מלמדת אותו א', ב', ג', ד', כן, היחסים הם לא הדדיים, היא מורה, כן, היא Instructors, היא מורה של, ה... של הדברים. ו... ו... והיא צריכה לתפוס אותנו, כן, אלה ש... חושבים אולי להיכנס למסע הזה, להיות אוהביה, היא צריכה לתפוס אותנו איפה שאנו, איפה שאנחנו נמצאים בחיים שלנו, ומשם להתחיל, וכתוב כאן שזה לאט לאט, כן? אי אפשר לנגן עדיין שום פרזה מוזיקלית. והשלב השני זה שהיחסים בין התורה, כן? שהיא כאן מלכת אהבה, כן? היא הגיבורה, היא מדברת עמו מבד... לצעיף דקיק, כן? אנחנו כבר לא עומדים מאחורי וילון, דברי חידה. ודברי חידה זה דברים שכבר יש בהם הדדיות, כן? מישהו שואל, המורה שואלת, התלמיד עונה, כן? האהובה שואלת, האהוב עונה, וזה מערכת יחסים הרבה יותר קרובה, והיא נחשבת כאן לאגדה, ואז הזוהר מוריד את כל המחיצות, כן? אחרי כל סיפור החיזור הזה וההתקרבות הזאת. היחסים האינטימיים האלה מגיעים לשלב שבו התורה פשוט מסירה את הצעיפים ומתערטלת לפני האהוב שלה והיא נגלית לו פנים בפנים, אין שום חציצה ביניהם. ולא רק שהיא נגלית לו, אלא עכשיו במקום להיות המורה, שמורה את הדרך שצריך לעשות, היא מגלה את הסודות. היא בעצמה עוברת על גדותיה. כן, וזה הרגע הגדול של מעשה אהבה בין אוהב התורה והתורה. עכשיו, הזוהר כאן כמובן גם מתייחס לרעיון העקרוני שלתורה יש שכבות רבות, ושהתפקיד של לומדי התורה הוא ללמוד איך להיכנס לכל השכבות האלה. כן, בימי הביניים, משה דה-לאון, שדיברנו על החשיבות הגדולה שלו לחוג הזוהר. הוא דיבר על המושג, כן, הוא הכניס את המושג פרדס, כן, שאנחנו מדברים על לימוד התורה, שזה ראשי תיבות של פשט, רמז, דרש וסוד, שבעצם הלמידה משולה לכניסה לפרדס הזה ולמעבר בין צורות השונות של קריאה בתוך הטקסט המקודש. כאן מדברים על הפשט, והדרשה, והחידה, או ההגדה, והסוד. עכשיו, ברור שהתפקיד שלנו, התפקיד של האדם, של אוהב התורה, הוא לאהוב את כל המסע הזה. לאהוב את כל המסע הזה. תסתכלו רגע על ההמשך. אז הוא אדם שלם, בעל התורה ודאי, בעל הבית, שהרי כל סודותיה גילתה לו ולא הרחיקה ולא כיסתה ממנו כלום. אמרה לו, ראית את הרמז שרמוז, שרמזתי לך, שרמוז, רמזתי לך, רמוז רמזתי לך בראשונה? כך וכך סדות היו, כך וכך הוא. אז הוא רואה שאין להוסיף על אותם דברים ואין לגרוע מהם, ואזי פשט הפסוק כמו שהוא שלא להוסיף ולא לגרוע אפילו אות אחת. ועל כן בני אדם צריכים להיזהר ולרדוף אחרי התורה להיות אוהביה. זה, זה הטקסט החשוב, אני חושבת, שבעצם שינה, כן, בתוך העולם הזוהרי וכל מה שהתפתח ממנו, את היחס, בכלל, מה צריך להיות היחס לתורה. היחס לתורה הוא של מושא של אהבה, של שעשוע, של משחק, של יחסים אינסופיים, רומן אינסופי שמתקיים עד סוף חיינו, שכל דף ודף שאנחנו פותחים בתורה, אנחנו מתחילים מהלבושים החיצוניים, אנחנו מתעניינים בלבוש החיצוני, בלבוש שמתחתיו, בלבוש... אבל אנחנו עושים את כל המסע הזה, ואחרי שהגענו למרחב החי, כן, והמפקה שקוראים לו הסוד, כן, הסוד, למחרת שוב אנחנו צריכים להתחיל עוד מסע ועוד מסע, התורה אף פעם לא נשארת אותו דבר. ואני חושבת שיש משהו נהדר בזה שהזוהר אומר כאן, הסבא אומר לנו, תדעו לכם, אנחנו לא משנים את הפרטיטורה, התורה נשארת כמו שהיא, אנחנו לא משנים באותיות, אבל אנחנו משנים את הקשר שלנו עם הדבר היציב והתורה שבכתב הזה, ושם נמצאת האהבה הזאת. וגם לומר, אני אסיים בזה ואני אדבר על הדברים האחרים. גם כשנדבר עכשיו בזמן השאלות, ש... שלא רק שכל השלבים הם חשובים, אלא שהמשחק הזה של גילוי וכיסוי, שהתורה משחקת איתנו, תראו כמה היא אקטיבית, כן? היא הגיבורה כאן, הגילוי והכיסוי הם... השפת העומק של היחס שצריך להיות עם התורה. תחשבו על ביאליק ועל גילוי וכיסוי בלשון, תחשבו על כל מיני ממדים של איתגליה ואיתקסיה. הרעיון הוא שהיחסים עם התורה בנויים על זה שהיא לא ברורה, שיש דברים שנראים לנו אטומים, ושלאט לאט יש לנו משחקים של גילוי וכיסוי, וגילוי של טפח, וכיסוי של טפחיים, ושזה שייך גם ל... להבנה שלהם של מה הופך את היחסים האלה ליחסים אירוטיים, כלומר, יחסים של אהבה ותשוקה, אבל גם משהו על האופן שצריך להבין בכלל את הדרך של לימוד התורה. אז לימוד התורה, פרשנות התורה, החידוש בדברי תורה, הוא הנושא הגדול. הייתי רוצה להתייחס כרגע לכמה שאלות, ואז להתייחס ל... כמה דברים שקשורים גם לתורה בחלקים האחרים של הזוהר. אז בואו נראה, אני רק אעבור חישקל על השאלות. טוב, יש כאן כמה שאלות, אני אתייחס... הייתה שאלה שאומרת, רגע, ומה איתנו הנשים? מה, אז בגלל שהתורה היא המושא הנקבי, אז, אז חברות יקרות, אני מזמינה אתכם לדמיין לכם כל צורה אחרת שהייתם רוצים לדמיין, כל עוד זה דמיון של יחסי אהבה. תזכרו, יש כאן בוודאי, אנחנו מדברים על יצירה שהיא בימי הביניים, שעולם התורה, עולם הדת, עולם הידע, עולם הלימוד, עולם של גברים בלבד. כן? כלומר, והרעיון וה, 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 הזה להפוך את היחס לתורה, או היחס להתקרבות הזאת, לא רק בתור אה, אה, פרויקט אינטלקטואלי, כן? שהאינטלקט הוא זה שמכניס אותנו אל תוך הסודות וההבנה של התורה לאשורה, אלא דווקא אהבה והסקרנות, אני חושבת שהם רלוונטיים לנו, וללא ספק בדורנו, ש... נשים רבות נמצאות בעולם הזה. תזכרו שבעולם שלנו, אולי, אולי הרוב של חוקרי הזוהר הם חוקרות, כן? ‫כלומר, ו, ומלמדות זוהר רבות. ואני חושבת שהמשחק הזה של איך להסתכל על סוגים שונים של מושאים של תשוקה קדימה, זה הרגע לכתוב את הדברים החדשים והדרשות החדשות על זה. אז רציתי להגיב על הדבר הזה, ובאמת גם להגיד שמה שאנחנו רואים כאן, אני מגיבה לעוד שאלה, זה שהשפה הזאת של אהבה, היא באה מרחוק, כן? היא באה אלינו מהעולם של חז"ל בצורה כל כך מובהקת. אבל המילים שמופיעות פה ושם, כן? בתוך חז"ל, שוב, כמו עם השכינה וכנסת ישראל, הם מקבלים כאן אמפליפיקציה, כאילו העצמה והגברה עצומים. עצומים בעולם של הזוהר, אז, אז, זה, אז זה הדבר המיוחד, זה לא בא משום מקום, זה בא מזמן, אבל הצבע של זה והחיות של זה הם במקום אחר. אני רוצה להגיד שבחלק האחרון, החלק המאוחר יותר של הזוהר, תיקוני זוהר ורעיה מהמנה, שנכתבו בתחילת המאה ה-14, אנחנו לא יודעים מי כתב אותם, חברתנו ביטי רועי כתבה ספר נהדר על, על תיקוני זוהר. וראה מהמנה ועל מעמד השכינה בספרות הזאת. אחד הדברים שחשוב לי להגיד זה שבספרות הזאת היחס לתורה, כן, גם אייל חיותמן כתב עכשיו דוקטורט נהדר על זה, התפיסה של התורה היא אחרת מאוד, כן, מי שכתב הוא בן אדם עם טמפרמנט לגמרי אחר, אבל הספר תיקוני זוהר וראה מהמנה רבויים בתיאורים מרים וקשים. כן, תחשבו על כל המתק הזה של הזוהר. בתיקוני זוהר המחבר מלא טרוניה על האופן הנורא שבו אנשי דורו מתייחסים לתורה. הוא משתגע מזה, כן, הוא רואה את העולם של לימוד התורה בדור שלו בתור סוג של עבודת פרך, בתור סוג של... של, של עבודה בלבנים, הוא רואה את ליבון ההלכה בתור עבודה בלבנים, ועבודת כל הלימוד של חילוקים ולמדנות פלפלנית, בתור סוג של עבודת פרך שבכלל לא נוגעת למהות של התורה, כן? שהמשא ומתן זה הנטל הזה של צורת למידה שלא קשובה למה שנמצא שם באמת. ומה שנמצא שם באמת מבחינת, מבחינת בעל תיקוני זוהר, נמצאת שם האהובה, התורה היא האהובה, היא השכינה, כן? וצריך לדעת איך לבוא אליה באהבה, צריך לדעת איך להתייחס אליה בהתייחסות הראויה, ושכל התלמידים המתפלפלים האלה לא יודעים איך לרפא אותה, לא יודעים איך, לה, איך לתת לה את המזון שהיא זקוקה לו, כן? יש חיבור מלא בין השכינה והתורה. והוא פשוט מלא זעם על הדבר הזה, אבל כגודל זעמו כן גודל האהבה עצומה שיש לו, למימד שהוא באמת מרגיש שהוא וכל מיני ניצוצות של משה רבנו הרועי הנאמן שנמצאים בעולם, רק הם כאילו מכירים את האופן הנכון שיש לבוא אל התורה. אז באמת אצל תיקוני זוהר יש חלוקה כזאת של התורה של עץ החיים והתורה של עץ הדעת טוב זאת החלוקה שלו, בעצם הוא מדבר על שתי תורות. ותורה אחת, התורה של עץ, עץ הדת טוב ורע, הוא רואה בתור תורה שהיא היא מלאה, היא מלאה בינאריות, היא מלאה מתח, היא מלאה אה, משהו שהוא לא האמת האמיתית של התורה, ושהמשאלה שלו זה שאנחנו נוכל דרך הפרשנות האמיתית להגיע לתורה שהיא עץ חיים, כן? זו תורה שהיא לא עסוקה בכן ולא כל הזמן. ובאסור ומותר, אלא זה התורה שמחברת אותנו אל החיים, חיי החיים, אל החיים האלוהים. אז אני שמחה מאוד שהצלחנו קצת, קצת, קצת לטעום. אני חושבת שאמרנו כמה דברים שהם מאוד עקרוניים על התורה ועל לימוד התורה, על דרכי הפרשנות של התורה ועל ה... כן, על האופן שבו הם יוצקים שמן ודבש וחלב אל תוך כל החוויה של למידה. הלוואי שכך נוכל ללמוד הכל בחיים שלנו. תודה רבה, ונתראה ביום ראשון, נדבר על המיסטיקה הזוהרית. להתראות.